אני נמצא פה בכניסה לפארק שפיים, עושים פה מסדר עוצמתי הגדול בעולם של כל הקייטנות והקמפים של חב"ד בארץ. רשת מחנות הקיץ של צפון השם, תראו, מפתח תקווה, מרמת גן, מהרצליה, מנווה עופר, אני לא מאמין, קמפו של משיח מכל הארץ. זה בטח יהיה מעמד מרגש, מלא עוצמה, מעמד שאסור לפספס, אני חייב להיות שם. בכל מקום יש פה... אלו המחשבות שעברו לי בראש ברגע ששמעתי על המסדר הגדול הזה. Yes, sir! Hallelujah!